לעילוי נשמת הגאון הגדול שהקים את הישיבה הזאת לפני 120 שנה בערך והלך לעולמו בתת וב בכסלב, כלומר מחר, בשנת תפריש עין ג' הוא הרב יצחק וינוגרד שיסד את הישיבה הזאת, הישיבה הגדולה ביותר בירושלים אז, גם בכמות התלמידים, גם באיכות התלמידים. בתפריש עין ג' הוא נפטר, הישיבה נוסדה בתפריש מם זין, תפריש מם זין, בבניין הזה תפריש נון דלת, נבנה בתפריש נון דלת. זה מה שהיה נקרא היישוב הישן, לעומת היישוב החדש שהתחיל עם העלייה הראשונה בתף רש מם א'. היישוב הישן התקיים במאות שנים, עליות לארץ כמו הרמב"ן, כמו תלמידי הבעל שם טוב, כמו תלמידי הגר"א. המטרה הייתה לקיים מצוות יישוב הארץ וללמוד פה תורה ולקיים מצוות. מה שהיה כרוך במסירות נפש עצומה, לעלות לארץ בסירות, בספינות, ברגל. לפעמים זה לקח שנה לעלות לארץ. לא כמו היום, מטוס כמה שעות. וגם פה התנאים היו קשים מאוד. הרבה פעמים לא היה מה לאכול. וגם היו פוגרומים. המטרה הייתה ליישוב הישן לחדש את הנוכחות היהודית פה וללמוד תורה, לקיים מצוות במסירות. במיוחד ייסדו מה שקראו ארבע ארצות: צפת, טבריה, אחר כך חברון, ירושלים. הרב ישעיהו וינוגרד עוד בהיותו צעיר, 30 בערך, מה? וינוגרד, הרב יצחק וינוגרד, עוד בהיותו צעיר הוא חשב על הרעיון להקים פה ישיבה גדולה מאוד. מה זה צעיר? בן 30, אבל כבר בן 30. הוא היה גאון עצום. כשהוא למד בוולוז'ין, קראו לו העילוי מפינסק. מי שרוצה יכול לקרוא את החידושים של רב יצחק וינוגרד, ככה זה נקרא. חידושי רב יצחק וינוגרד על קודשי. פלפולים, דקים ועיון, מרפסי איגרא. אז כשהיה צעיר, הוא הגה את הרעיון הזה, וראשונים עלו אחיו ואביו. אביו קראו לו רבי חיים מתמיד, וגם על שמו נקראת הישיבה, תורת חיים.
גם בגלל שהתורה היא תורת חיים, ברור, וגם על שם אבי. הם באו לפה, והוא הסתובב ברוסיה ובליטה, גם למצוא נדבנים, ששנתיים הסתובב, ממסירות נפש גדולה, ביטול תורה וכו', למצוא נדבנים שיהיו מוכנים להחזיק את הישיבה, לשלם את בניין הישיבה ולהחזיק את הלומדים, וגם לקבל אישור מגדולי ישראל. למה צריך לקבל אישור? כי יש פה כבר ישיבות. אז אם אתה תקים עוד ישיבה, אולי זה בא לחשבונם. אולי זה ייקח תלמידים. אולי זה ייקח כספים. לכן הוא שאל הרבה גדולי רוסיה וליטא, והם אמרו, לא, לא, מצווה גדולה מאוד, מצווה גדולה מאוד. ועזרו לו רב חיים מבריסק, הקים בבית שלו הקים משרד בשבילו לאסוף כספים, בחוברת המפורסמת על הישיבה ביידיש, הכל ביידיש, לא מבינים כלום. יש גם הסכמה של בעל שדה חמד, רבי חזקיהו מדיני, גם ביידיש. כמובן, הוא לא יודע יידיש, תרגמו. אז רואים תמונה גדולה של רב חיים מבריסק. וגם האור שמח, רבי מאיר שמחה מדווינסק, גם אצלו בבית, אמר לו, תשב אצלי בבית, תאסוף כספים, הכל, תארגן מהבית שלי. אף על פי שרבי מאיר שמחה מדווינסק אמר לו, לא להקים בירושלים. זה יהיה קשה, זה ייקח לו את כל הזמן, כל הכוח, ולא יישאר לך זמן ללמוד תורה. אבל הוא דווקא רצה בירושלים, וברוך השם, נשאר לו זמן ללמוד תורה. אז קודם הגיעו אביו ואחיו, אחר כך מת אביו, הקימו את הישיבה בבית קטן ברובע היהודי, ונדדו ממקום למקום למקום למקום, עד שהוא קנה פה את החצר הזאת הריקה ובנה את הישיבה. כאמור, היו עוד הרבה ישיבות, אבל היו שני חידושים בישיבה הזאת. חידוש טכני, מעשי, שתהיה מלגה שאפשר להתקיים. כי בכל הישיבות קיבלו חצי גרוש ואי אפשר ככה היה לחיות. פה קיבלו גרוש, לא הרבה, אבל אפשר היה להתקיים. כי אם אדם אין לו פרנסה, הוא לא יכול ללמוד בשקט, הוא לא יכול להתגדל בתורה, הוא גם מזולזל בגלל שהוא לבוש מטס, גר בבית רעוע, ככה אי אפשר. כמו הכהן הגדול, גדלהו משל אחד. אם הוא עשיר, הוא עשיר. אם הוא עני, שופרים לו כסף וזהב. והחידוש השני, הוא רצה שם הישיבה יגדלו תלמידי חכמים גדולים. בכל הישיבות, למדו תורה. למדו כדי ללמוד. למדו צעירים, למדו מבוגרים. ברוך השם, מצווה גדולה. הוא אמר לו, צריך להצמיח תלמידי חכמים גדולים. שיהיו רבנים, וראשי ישיבות, ואבות בית דין, וכן היה. עד כה, כל פעם שהיה צריך תלמיד חכם, היו מביאים אותו מחוץ לארץ. כי התורה פה הייתה מאוד דלה, ושם היו גאונים בלי סוף.
מאז שהקים את הישיבה, לקחו אותם מפה. הרבה גאונים גדולים למדו בישיבה הזאת. הרב צבי ספסר פרנק, שהרב של ירושלים, הרב פנחס אפשטיין, הדעת החרדית, והרב מרקוס, הרב של חיפה, והרב חרלאפ, והגאון הרב יחיאל מיכל טוקצ'ינסקי, וכמובן, יותר מאוחר, הרב ציודה ועוד ועוד, למדו בישיבה הזאת. והישיבה סיפקה לכל ארץ ישראל תלמידי חכמים ורבנים של מושבות. היה רוצה שהתלמידים יתגדלו ויהיו רבנים של מושבות. מושבות, כי ערים אז לא היו. היו רק 4,000 שאמרתי. חוץ לזה היו מושבות. מושבה קטנה, זה כמה חבר'ה, פתח תקווה, רחובות, זה קטן. כשהיה מישהו מתמנה רב של מושבה, היה מלווה אותו בדרך, ואומר, מן מלכי רבנן. זה מהפכה. כי אז התורה בארץ, הכל היה דל. הכלכלה, המעמד, אבל זה ממילא. אבל גם התורה הייתה דלה. והוא עשה את המהפכה הזאת. ובישיבה למדו גמרא בחריפות עצומה. הוא היה חריף מאוד. והוא נותן שיעורים בחריפות. וכולם היו חריפים. והיו באים מישיבות אחרות לשמוע את השיעורים החריפים שלו, ובכל הישיבות התחילו ללמוד בצורה חריפה. זה התחיל בישיבה הזאת. הוא גם היה בעל תפילה, היה לו קול מופלא. אז בישיבות אחרות, בבתי כנסת אחרים, היו מתפללים מהר כדי לבוא פה בסוף התפילה לשמוע איך הוא מתפלל. גם היה נואם בכישרון עצום, היה לו קול רע מדהים. אומרים שהיה שר כל כך יפה, שפעם הציעו לו להיות זמר באופרה. הוא אמר, הקדוש ברוך הוא נתן לי כישרון, לא בשבילי, אלא בשבילו. אבל אני לא מאמין לסיפור הזה. אני מאמין שהוא היה אומר, הכישרון זה בשביל הקדוש ברוך הוא. מה היה בזה זמר באופרה? היה חזן גדול, הרב רוזנבלט, איך קראו לו? יוסל, הרב יוסל רוזנבלט. היה חזן מופלא, גם קשור לרב קוק. לא באמת הציעו להיות זמר באופרה. ויתנו לו מיליונים, מיליונים, מיליונים. כמובן לא עניין אותו. אם כן, רומם את כל הלימוד בחריפות, בישיבה, וזה יקרין על כל הישיבות. זה שני החידושים. ועוד חידוש, עקב הקמת הישיבה פה, משפחות התחילו לבוא לגור בסביבה. תופעה ידועה, ידועה לנו. עוד משפחות, עוד משפחות. התחילו לגור באזור הזה. כל זה נקטע עם הפוגרומים, תפרישפה, תפרישפה א', פוגרומים, תרפת, בחוברת, רואים שתי תמונות, איך הכל פה הרוס וכולו וכולו. הרסו את הריהוט, גנבו את הריהוט, הרגו את הגבאי, אני חושב, שעמד פה ברחוב.
פוגרום אחד, פוגרום שני, פוגרום שלישי, פוגרום רביעי, תפריש צד יוו, כבר לא יכלו, עזבו את הישיבה ועברו לעיר החדשה. אם כן, היה לו חזון כזה, למדו פה הרבה תלמידים, 300 תלמידים. איך נכנסו פה 300? נכנסו. לא היה להם שולחנות. שולחנות זה תופס מקום. סטנדרים. סטנדרים. אז אפשר להכניס 300 תלמידים. כמה יש היום ועכשיו? מה? 160? 160. היה גם למטה. נכון, נכון. טוב, אם פה נכנסים 160 ומסלקים את השולחנות, אפשר להכניס 300. זה מספר ענקי לאותה תקופה. וגם כמו שאמרנו, באיכות, והוא הצליח בזה. הוא גם היה ציוני. אמרנו יישוב ישן, לשבת פה, ללמוד תורה, לקיים מצוות במסירות נפש. היישוב החדש, שיבת ציון, בניין הארץ, אחר כך גם הקמת המדינה. הוא היה ציוני. הרב, הוא כתב הספד עצום על הרב מוליבר, שהיה מגדולי מבשרי ציון. ופעם סיפרנו על הרב יצחק ניסנבוים, שהיה תמיד חכם, מנהיג, ציוני, מזרחי, הוא בא לירושלים, לא רצו לתת לו לדבר באף מקום. המקום היחיד, פה. אז הקנאים איימו על הרב וינוגרד, הוא אמר, אני לא שואל אתכם. אני אעשה מה שאני רוצה. וכשדיבר הרב ניסנבוים, מישהו באמצע צעק, ומה הרצל אומר על זה? אמר ראש הישיבה, לקחת את החצוף הזה, להוציא אותו החוצה. בשיעור שלו היו אנשים, תלמידי חכמים, וגם היו עיקרים, שריריים. מהמושבות בסביבה, נקרו אותו לכתפיים ויבירו אותו מעל הראשים החוצה. הוא היה לא ציוני במובן, בתנועה הציונית, אבל הוא היה בעד שיבת ציון ובניין הארץ וכולו. שכחתי לומר שהישיבות על פי רוב היו שייכים לזרם מסוים. חב"ד, ברסלב, וילנה, וכן הלאה וכן הלאה. גם הכוללים היו ככה. כולל הוד, הולנד, דויטשלנד. היהודים בחוץ לארץ שלחו כסף לאנשים מקהילתם שישבו פה. אז היה מפולג. כל קהילה שלחה כסף לאנשים שלה. אבל הוא אמר לא. לכן זה נקרא ישיבת תורת חיים הכללית. לא שייך לאף פלג, לא שייך לאף זרם. מי שרוצה ללמוד תורה ברצינות ולהתגדל בתורה, ברוך הבא, הוא יכול לבוא. בהתחלה שאביו רבי חיים התמיד ואחיו הקימו את הישיבה, לא היה להם אישור מהטורקים. הטורקים היו צריכים שוחד על כל צד ושם. אז שמו אותם בבית הסוהר,
נתנו הרבה שוחד לטורקים, היה בסדר. גם הישיבה פה נקלעה לחובות עצומים. הישיבה, פעם זה היה כל המבנה, אבל בגלל החובות והוצאה לפועל, חלק עבר לערבים, היה צריך למכור. היו לו חובות עצומים, אז היו משכילים ברוסיה, אמרו, אנחנו ניתן לכם הרבה כסף, אבל צריך להכניס קצת לימודי חול. אמר לו, לא אכפת. ובסוף, השיגו כסף וכו', אבל זה גרם לו צרות, כל כך הרבה צרות, שבסוף הוא קרס, וכאמור הוא נפטר, בתרע"ג ג', כשהוא נפטר, החליף אותו אחיו, הרב אליהו משהו, וינוגרד, אחר כך גיסו, הרב זרח אפשטיין. הבן של הרב זרח אפשטיין, הרב אברהם אפשטיין, הוא היה יוזם הרבה דברים, גם היה בחוץ לארץ, וכשהייתי ילד הוא לימד אותי גמרא ורמב״ם וכו', כשהייתי ילד, לא זוכר באיזה גיל, אבל הייתי ילד. היה תלמיד חכם גדול מאוד, הרב אברהם אפשטיין. לא לעומת ילד קטן. בקנה מידה מוחלט. ולכן אין צל של ספק שהרב יצחק וינוגרד, אחר כך הישיבה התרוקנה, אמרנו, יעזבו אותה בגלל הפוגרומים. אחרי מלחמת ששת הימים, הלכו לפה, גם היה קשה, אז עזבו. פחדו. ואחר כך אנחנו באנו לפה, לא פחדנו. ואין ספק שהרב יצחק וינוגרד, הוא ודאי שמח לראות שיושבים פה ולומדים. כמה פעמים הציעו לנו מבנים אחרים, יותר גדולים, כמו המבנה מול שער שכם, איך זה נקרא? בית ציון, שזה ענק. אבל אמרנו, לא, אנחנו נשארים פה. אבל פה צער המקום, לא אמר אדם צער המקום בירושלים. מישהו פה אמר צער המקום? לא. בוודאי הוא שמח שאנחנו לומדים פה, בעזרת השם. נלמד פה עוד הרבה, עשרות, מאות שנים, עד שיבוא משיח צדקנו, לכבד אותו, לתת שיעור. נכון, משיח. פה יבוא, ייתן שיעור בישיבה. טוב. עד כאן.